נכון, אבל בסופו של דבר זה מגיע לאיזון הזה שאי אפשר בעצם ללמד אותו. שנניח אני רוצה לעשות משהו, איזושהי פעולה בעולם, לדעת למשל אם לעזוב עכשיו את הדירה, ומצד שני אני רוצה לתת ליקום או לדבר הזה שהוא שלם, במרכאות לעזור לי לא להחליט אלא לעשות דברים, מה שיקרה. אוקיי. אז אני יכול להיכנס לסרטים, רגע, אני אתרסם כאילו אני עושה משהו, ואז פתאום מתעורר רצון הפוך לזה, להישאר פה. וכאילו, אז מה קורה פה בעצם? מה הרצון הזה? מה הרצון הזה? אז אני אגיד לך, בוא איך זה מתחבר, תסתכל. כל בעיה שיש לבן אדם בחיים, נגיד שהוא מתלבט לעבור דירה או לא לעבור דירה, להתחתן או לא להתחתן, להתגרש, לא משנה, כל בעיה, לקפוץ מהגג או לא לקפוץ מהגג, לא משנה, כל שאלה. כל שאלה ושאלה, באמת מצד האמת, הבעיה של האדם זה לא השאלה. הבעיה זה שהוא לא מסוגל להכיל בתוכו את השאלה. זאת אומרת, נגיד שאתה מתלבט אם לעבור דירה או לא, השאלה היא לא אם לעבור דירה או לא. כאילו שמישהו אומר, תקשיב, תעזור לי לקבל החלטה, מצד האמת הוא לא בא בשביל לקבל החלטה, הוא בא בשביל שאני אעזור לו להכיל בתוכו את החוסר ידיעה. כי תבין, אם היית חווה ששתי אפשרויות טובות באותו מידה, לא היית בא בכלל לשאלה. היית אומר, טוב, אם אני ארצה אני אעשה, לא ארצה לעשה, ואם בא לי לתעץ אני אתעץ סתם. כאילו לא... זאת אומרת, שבן אדם נמצא בלחץ מכך שהוא לא יודע מה לעשות, זה לא בגלל שהוא לא יודע מה לעשות. זה בגלל שהוא לא מצליח להכיל בתוכו את הספק. ולמה הוא לא מצליח להכיל בתוכו את הספק? כי הוא חי בחשיבה של טוב ורע. הוא חי בחשיבה של יש דבר אחד טוב, דבר אחד רע, ואז הוא לחוץ. הוא אומר, אם אני אעשה ככה זה יהיה טוב, אם אני אעשה ככה זה יהיה רע, מה לעשות? אתה מבין את הנקודה? זאת אומרת, כשאם אתה נגיד תבוא, תשאל אותי עצה, מה לעשות באיזה נושא, אז מצד האמת, אם אתה רוצה את העצה האמיתית, העצה האמיתית זה שתבין שזה לא משנה. קודם כל תשחרר לחץ. כאילו, מה לעשות זה לא משנה. זה מה זה משנה? תעשה ככה, תעשה גם מה אכפת לך מה תעשה. כי בסופו של דבר מה שאכפת, למה בן אדם בכלל בא? למה הוא שואל שאלה? כי לא טוב לו. אבל לא טוב לו, לא בגלל השאלה, לא טוב לו בגלל שהוא לא מצליח, הוא לא מצליח להכיל בתוכו חוסר ידיעה. אתה מבין אותי? זאת אומרת, שיש לך התלבטות, יותר מאשר חשוב לדעת מה לעשות, חשוב שתבין שזה לא משנה. כי גם אם אתה תדע מה לעשות, אז אחר כך אתה לא תדע מה לעשות בתחום אחר. כאילו, זה לא פתר לך כלום. אז תדע מה לעשות בתחום הזה, ומה אחר כך בתחום אחר. תבין, המהות של העניין זה להבין שאין הבדל. זה. אחרי שהבנת שאין הבדל, קודם כל עכשיו נרגעת. עכשיו תבדוק מה לעשות. עכשיו תסתכל.